קבלו את גלעד, קבלו אותו, תעשה שלום. כל הכבוד. איזה קהל מפרגן. מה יש לנו, תגיד מה יש לנו בהופעה היום? יובלי, אולי תחזיק לו את הידיים. כן? תחזיק לו את הידיים וקפוץ איתו בבקשה. שיר? יובלי מבובל. טוב. לא, יובל, אתה קופץ גבה, אתה מעיף אותו. תגיד נגמרה ההצגה, זהו, להתראות. לא, עד לה? בוחלים! אני לא שווה אוכל! בוחלים! מותק! מה? תביא לי את הטלפון, אני שמה בדיקה. הנה הוא מגיע! הנה הוא מגיע. הנה הוא מגיע! הנה, קבלו את הילד שקופץ בטרמפולינה. כל הכבוד, לקפוץ. אח שתעלה למעלה? כן! בוחלים! אתה עולה למעלה? לאט לאט בזהירות. גלעד, תגיד שלום. גלעד המבולבל. יובל, אמא מחכה לנו, בואו. המקום הסודי? גיבור על, גיבור על, גיבור על. גיבור על איש... מה? יש לי כוחות מיוחדים ואין בי שום פחדים. אני גיבור על, גיבור. יש לי כוחות מיוחדים ואין בי שום פחדים. סליחה. הנה הוא פה. רועי, תתגלת במגלשה. רועי מפחד. יובל, אמא מחכה לנו. אנחנו מצלמים אותך. מצלם את ההצגה. לך לשם, לך לשם. שם. אני אדבר. טוב. שב. אני... לא, יובל, בואי אמא מחכה לנו. גלעד! עמית! בוא תצטרף אליי שאני אצלם אותך.
שלי? רגע. מאיפה זה בא? כן. זה בא לי בגדול. גלעד! רוצים עכשיו, בוא. הלו. רותם, מה העניין? עזרת לאורי? אורי, תעלה על המטוס, מה אורי, קורה? נצלם אותך. אופק. קח את אורי איתך, תעלה איתו. יאללה, יובלי. כן, כל דיגום שפתאום התחלתי מחדש, היה שם הרבה דברים שחייבים לרוץ בסוף אדון שוקו? אתה מכיר את המילים? גלעד, אתה מכיר את המילים?